שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בסימן שכ"ח ואנחנו נמצאים בסעיף ל"ח. מותר לאכול שרפים מתוקים ולגמוע ביצה חיה כדי להנעים הכל. אז זה דברי המורדכי. עכשיו המורדכי למד את הדברים האלה מהגמרא של אכילת מהתוספתא, סליחה, של אכילת המסטיחי. דהיינו המורדכי הבין שהמסטיחי כדי להעביר את ריח הפה, על מי מדובר? לא מדובר על חולה, אלא מדובר על אדם בריא. כאשר אדם בריא, לפעמים יש אדם בריא שיש לו ריח הפה, ובעצם הוא לוקח משהו כדי להעביר את ריח הפה, וזה מותר. למה זה מותר? כי בעצם אין פה שום רפואה. אז כנן, בן אדם הוא קצת שרוד, אבל הוא בריא, כן? הוא בריא, אבל קצת שרוד. אז הוא לוקח משהו כדי להעביר את הצרידות, כן? הדבר הזה איננו נחשב בגדר תרופה. מדוע זה לא נחשב בגדר תרופה? כי פשוט אין לנו פה חולה וחולי. זה הסיפור, בסדר? ושימו לב, בעצם המורדכי הבין את הדין הזה של המסטיחי בבן אדם שהוא בריא. כזכור לכם, ראינו שיש שבינו אותו בדין בחולה. דהיינו שיש בן אדם שהוא חולה, ובגלל המחלה שיש לו, מחלת מעיים וכדומה לזה, יש לו ריח הפה, והוא לוקח משהו שמטפל בסימפטום, דהיינו ריח הפה, אבל לא מרפא את המחלה. כך הבין האיגלטל. בראשונים זה לא, אבל לא ראינו תוספתא בבית יוסף. כן, אין לנו דיון מפורש בראשונים על מי מדובר. כן? אבל לכאורה, לפי סדר הדברים, וגם איך שזה מופיע בשולחן ערוך, לכאורה הפשט הוא שמדובר על חולי. בן אדם שהוא חולה ויש לו ריח הפה בעקבות החולי. כך הבין האיגלטן. בסדר? טוב. עכשיו, סעיף למד ת'. הרב, גם היום בלמד ח' עושים את זה עד היום. צריך לדעת, השרפים מתוקים אני לא מכיר. אבל בצח היה, זה דברים שקורים. כן, כן. שרפים המתוקים בפשטות, זה מה שנקרא רגליס. יש עץ הרגליס, ובן אדם הוא לועס את העץ הזה. השחור הזה רגליס? השחור זה הממתק לילדים. אבל במקור זה עץ, שבעצם מוצצים אותו, והמיץ שלו הוא גם מועיל. כן? וגם זה קיים עד היום הזה. כן? זה נקרא שרפים מתוקים. שרף הכוונה עץ, שאתה מוצץ את המיץ שלו. טוב. עד כאן סעיף למד ח'. סעיף למד ט'. אין עושין אפיקטוזין, דהיינו גרמת קי, אפילו בחול, משום הפסד אוכלים. ומצטער מרוב מאכל, בחול מותר אפילו בסם, ובשבת אסור בסם, ומותר ביד. טוב. אז מה זה הסיפור הזה של אפיקטוזין? אפיקטוזין הכוונה, בן אדם עושה פעולה כדי להקיא. אז הפעולה יכולה על ידי שהוא מכניס אצבעות לתוך הפה, ועל ידי זה הוא מקיא, או שהוא עושה, הוא לוקח איזו תרופה שגורמת לו להקיא. עכשיו כמובן, הדבר הזה זה מנהג משובש מאוד, שהיה אצל הרומאים, כן? שהיו אוכלים הרבה, ובעצם כדי שיהיה אפשר עוד לדחוס בפנים, אז הוא מקיא, ו... עוד אוכל. זה מה שנקרא אצלם אורג'יה. כן? הכוונה היא אוכלים עד שמתפוצצים, מקיים ועוד אוכלים עד שמתפוצצים. אז ברוך השם, לא כן חלק ישראל, כן? חלק השם עמו, נחלתו לא יעזוב. זה הדבר הזה, הוא אסור מצד הפסד אוכלין, ובכלל זה מנהגים משונים. מה זה מצד הפסד אוכלין? כלומר? אסור להפסיד את האוכלין. כי בעצם הוא אוכל והוא משחית את האוכל. האוכלים נבראו כדי ליהנות, ליהנות בהם בני אדם. לא ליהנות בהם בני אדם מהעבר לחך לוושת. זה לא הכוונה, אלא להסביע בני אדם להבריא את גופם. זה הכוונה. מה אם זה שהוא מזיק לגוף שלו, או מקזר, זה עוד עניין, בסדר. הוא מקיא בצד, הוא לא... לא, סתם, אני רוצה, כי הרב אומר, זה מנהג דברים משונים מהגויים. כן, כן. פה הוא דן רק על הפסד המאכל. כן, זה הפסד אוכלין, תראה. כאילו הוא דן, האם האוכל שזה לא... זה הפסד אוכלין, זה בסוף, כאילו, אז אי אפשר להתווכח.
כי תגיד זה מגעיל, מה פתאום, בן אדם שותה, בסוף הוא מקים, מה פתאום, הוא מקים בצד, בצורה נקייה, שקטה, בלי להגיל אף אחד, בסדר גמור. אתה מבין? אבל מה, אבל בסוף, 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 יש משהו שאתה לא יכול להוריד אותו. הפסד אוכלין, חוץ מכל מה שמסביב. בסדר? אבל זה ה... זאת אומרת, על זה, על זה אתה לא יכול להתווכח. בסדר? אני אומר שזה הפסד האוכלים שבבטן. אני אמרתי בהתחלה שזה הפסד האוכלים, שאבל אדם כאילו אוכל עוד ועוד אוכלים סתם, הוא בעצם הפסד. לא, זה הפסד האוכלים שבבטן בפשטות. זה לא משנה, או כך או כך, זה לא משנה. זאת הכוונה, לוקחים אוכל, משחיתים אותו. כן, סתם, זה מנהג משונה. משובש, אה? אמרתי זה עכשיו בשביל רשו, בלב אוכל. כן, כן, אוכל של מים בפשטות, הוא מקיא אותו. טוב, עכשיו, כל זה כמובן בבן אדם שעושה את זה סתם לתאוות אכילה. אבל יש בן אדם שבאמת הוא אכל יותר מדי, או אפילו הוא לא אכל יותר מדי. אני ראיתי בן אדם פעם, באמת זה היה משהו ככה, מחזה קשה. בן אדם לקח תרופה, היה לו אולקוס בבטן, והוא לקח פעמיים את התרופה. עכשיו אם אתה לוקח פעמיים את התרופה, זה נוראי. אז מה הוא עשה? הוא שתה כדי להקיא. בעצם, כל המטרה היא בעצם מה? לשטוף את הבטן. לשטוף את הבטן. כלומר, יש בן אדם שבאמת הוא צריך את זה לצורה בתור רפואה. הוא בן אדם אכל מאכל לא בריא. אחד מדרכי הרפואה זה לגרום לו להקיא. וככה בעצם הוא מקיא את הרעל, את המאכל המזיק שהוא אכל, וזה מנקה, זה מרפא אותו. זה מרפא אותו. אז עכשיו, מה קורה אם עושים את זה כדי... באמת, כי הבן אדם מצטער, לא כי הוא רוצה לאכול עוד, אלא כי באמת הוא מצטער וקשה לו, או ריבוי האכילה, או כמו שאמרנו, תרופה שהוא לקח וכיוצא בזה, אז מה הדין בזה? אז זה מותר. זה מותר מתי? ביום חול. בשבת, אז מותר ביד, אבל לא בסם. אבל לא בסם. אומר הבית יוסף, למה מותר ביד אבל לא בסם? כלומר, למה אסור בסם? אומר הבית יוסף, כי אפשר ביד. בסדר? כי אפשר ביד. עד כאן דברי הבית יוסף. עוד מעט נתייחס, נבין מה המשמעות הגדולה של דברי הבית יוסף הלל. המשנה ברורה, לא קלה בהסבר שלו? מה? המשנה ברורה. משנה ברורה. אומר אסור מסע, דדה מלרפואה, וגזירה משום שריקת סממנים. או, אז... זה לא הבנתי, כאילו, מה שבאמת או שאם זה... אין אפשרות ביד, אז שיקח תרופה. זה מה שעולה מהבית יוסף. כן, זה מה שעולה מהבית יוסף. אם הוא לא במצב של חולה של מסכנה, למה ש... אז רגע, שנייה, זה בדיוק, עכשיו אני אכנס בדיוק ל... יש, זה סעיף משמעותי. כן. הקצות השולחן, הוא שואל פה שאלה. הוא שואל, מדוע מותר לקחת סם להעביר את ריח הפה, ואסור לקחת סם להעביר את עודפי האכילה? או במילים אחרות, גם פה וגם פה, אני לא באמת מרפא משהו, אלא בעצם אני מסיר איזושהי תופעה. יש תופעה מצערת, כמו ריח הפה, או כמו... תוספת אכילה, אני רוצה להסיר את התופעה, אני לא באמת הולך לרפא. אז מה, מדוע כשמדובר על ריח הפה מותר לקחת סם, וכשמדובר על ריבוי אכילה אסור לקחת סם? הוא מבין שריח הפה זה לאדם חולה מה שאתה... כן. אז בוא נראה בדיוק. אז שני הסברים אומר הקצות השולחן, הסבר ראשון, באמת, גם ריח הפה היה צריך לאסור. כי סוף סוף, יש בזה סוג של רפואה. אלא מה, למה זה יתירו ריח הפה? מצד כבוד הבריאות. בסדר? הסבר שני, אומר קצות השולחן, כן? פשוט, ריח הפה אי אפשר בלי סם. אבל ההקעה אפשר בלי סם. עכשיו, מה נפקא מינה בין שני ההסברים? הנפקא מינה בין שני ההסברים זה אקמול. כן? כלומר, נסביר. לפי ההבנה הראשונה בעצם, מה הוא אומר? ריח הפה
אומנם אתה מטפל רק בתופעה, אתה לא מרפא את המחלה, אלא רק בעצם מטפל באיזושהי תופעה, כן? אבל גם זה, סוף סוף אתה עושה זה על ידי תרופה, זה שייך לקטגוריה של תרופות, וזה אמור להיות אסור. כן? ולמה הייתי רואה החפה? תשובה, כבוד הבריות. זה הסיבה. אבל אם זה לא כבוד הבריות, למשל, יש לך כאב ראש, כאב בטן, בטן מלאה וכי יוצא בזה, יהיה אסור. לפי ההסבר השני, מה אנחנו אומרים בעצם? אומרים לא. האמת היא שגם ריח הפה וגם גודש בבטן, זה, כשאתה לוקח משהו, זה לא תרופה, אלא זה משהו שמטפל באיזשהו סימפטום. כן? זה לא מרפא שורש המחלה. זה משהו, זה משכך כאבים, זה משכך הריח, זה משכך הכאב בטן. זה גורם, בעצם זה כן מטפל בשורש של הבעיה, כי אז זה גורם לבן אדם להקיא. עוד שנייה, אני אתייחס לזה, אבל הכוונה היא, אני לא מטפל בשורש שם. נגיד, יש בן אדם, הוא חולה, כן? עכשיו, בגלל שהוא חולה, מכביד לו כל הסיפור הזה. הוא מקיא, זה מקל עליו, אבל זה לא מטפל במחלה. זה מטפל משהו חיצוני פה. אז זה נכון שעם כל הקומה שיש לו זה שהוא כואב בבטן, אז זכורה טיפלתי גם בבעיה. אבל ב-MCC בעצם, בטן מלאה זה לא מחלה. זה הנקודה. בטן מלאה זה לא מחלה, ריח הפה זה לא מחלה, וכאב ראש זה לא מחלה. לכן הטיפול בדברים האלה הוא טיפול בסימפטום, הוא לא טיפול במחלה. זה ה... אני חושב את זה נפקה מלאה, אני דבר באדם שיש לו וירוס, והוא רוצה להקיא, או... לא, אפילו, לכן אני אומר, אפילו לכאורה בבן אדם שיש לו רק בטן מלאה. כי בטן מלאה כשלעצמו זה לא מחלה. אני אומר, שונה מדין של וירוס. כי למשל, אדם שיש לו וירוס והוא מקיא, זה מטפל לו במחלה. זה לא מטפל במחלה באמת, אם יש לו וירוס והוא מקיא, זה רק מקל עליו. הווירוס נמצא, נגיד, אם הוא בלה משהו מסוכן, אז כן, הנה חינמי. אבל גם שם, זה לא תרופה, זה... זה... מה? זה מוציא את הווירוס מכל הגוף, זה אחד מדרכי הגוף, אתה מדבר שזה, אתה מדבר כשהגוף, אחד מדרכי הגוף להוציא את המחלה, זה נכון, הנה חינמי. טוב, עכשיו, שימו לב, מה? לפי התירוץ השני בעצם, זה בעצם, אם יש לך דרך אחרת, אז משהו אחר, אבל אם אין לך דרך אחרת, הנה חינמי, מותר לקחת סם. עכשיו שימו לב, מה פסק, לכאורה, כאיזה דרך הולך הבית יוסף? כדרך השנייה. כן? כדרך השנייה. לכאורה, הבית יוסף הולך כדרך השנייה. טוב, עכשיו... למה הוא לא יכול להסביר עדיין שריח הפה מותר כי זה לא רפואה? כמו שהסביר המשנה ברורה, ועדיין יתיר שכשיש לו דרך אחרת זה יהיה אסור. באפקטיביזם. למה כאילו הרב הוא מכריח שדרך הפה זה רק בגלל שהוא לא יכול בדרך אחרת, בבית יוסף? הרב, אם זו שאלה שלי? הבית יוסף, הסביר פה כשיש לו דרך אחרת. נכון. יפה, לגבי ריח הפה הוא לא התייחס. הוא לא דיבר בצורה ברורה בדבר הזה. הוא דיבר כמו המודחי שהוא, המודחי הרב אמר בתחילת השיעור, שהוא דיבר בבריא. בבריא זה לא... כן, אבל זה... אפשר להביא ראייה ממה... הוא לא, אבל בסעיף של מסטיחי, כן, הבית יוסף, הוא לא התייחס. לכאורה, הפוך, רעיתות המקור מדובר על חולה. זאת אומרת, זה... המודחי עצמו דיבר על בריא. המודחי, הוא למד מהמסטיחי לבריא, בבריא. אבל זה לא אומר שהבית יוסף הבין ככה, זאת אומרת... שהוא הביא את המודחי, זה לא אומר... לא, כי הוא הביא אותו לגבי, לא הדין של המצטיחי, הוא הביא אותו לגבי הדין של הצרידות. של הצרידות. טוב, עכשיו באמת הדבר הזה נחלקו האחרונים, השאלה של השימוש באקמול, כן? בספר מנוחת אהבה הוא כתב לאסור את השימוש באקמול, כן? ובעצם הוא הביא ראיה מפה אפילו. כלומר, הוא אומר, הנה, תסתכל פה, כתוב ברש"י, כן? שטעם האיסור הוא משום דדומה לרפואה. רש"י כתב שלמה אסור להקיא? משום דדומה לרפואה.
אז הוא אומר, אתה רואה שאפילו טיפול בסימפטום, זה נקרא דומה לרפואה. ואם כן, גם אקמול, איפה זה נמצא אקמול? בארון התרופות. אם כן, זה דומה לרפואה, וזה אסור, כך דעת הרב משה לוי, זכר צדיק לברכה. מה? לא, הוא לא התייחס. הוא לא התייחס לבית יוסף. הוא לא התייחס לבית יוסף. כן. אפשר לשאול לגבי רתיעה, ראינו שהתוספות אומרים שאם זה לא היה מאתמול, אז כן יש בזה בעיה של שחיקת סממנים. ולפעול רתיעה זה גם לא מצב שאני מטפל בשורש של הבעיה. לא, רתיעה מדובר רתיעה עם סם. הרי זה שמרפא את שורש הבעיה, לא, זה דיברנו על זה הפוך, זה דיברנו שאם זה רק עוצר את הדם, או רק מגן על המכה, זה בסדר, זה מותר, עד רבה. הרתיעה שנאסרה זה רתיעה שיש בסם שהוא מרפא. הוא מרפא את הבעיה? כן. או שהוא מרפא את הסימפטומים שלא יתפתח עם דלתיות? זה בפשטות מרפא, זה הדיון שם. דיברנו, הבאנו דיונים לגבי השימוש ב... איך אומרים לזה? בפולידין ובאלכוהול וכיוצא בזה. כן, שזה גם, זה דומה, זה אותו דיון דומה. כן. אז אמרנו הרב משה לוי, מנוחת אהבה, הוא אוסר את הדבר הזה. מאידך, הציץ אליעזר והרב ילקוט יוסף, וגם בתשובות והנהגות, הם כותבים בדבר הזה להקל. להקל, ובפשטות, בגלל גם, הפוך, בגלל הבית יוסף. כן? בגלל הבית יוסף ובעצם הקצות לשולחן שנוקד כדברי העם, עוד מעט נראה כצות לשולחן, זה קצת שונה. בגלל הבית יוסף. מה, בגלל שאי אפשר בדרך אחרת? כן. והיום אין אפשרות להקל על כאב הראש ללא אקמול? בדרך כלל, תראה, תלוי, יש כאבי ראש, אפשר להקל ללא אקמול, כן? לפעמים זה קצת עניין של חוסר שתייה, אז שותים קצת וזה מרגיע. אבל לפעמים אי אפשר, באמת אי אפשר. כאילו נגיד, כן. ללכת לישון. שותה מים. ללכת לישון זה לא תמיד פתרון. מניסיון, אני לפעמים יש כאבי, כן. הנה, לפעמים קצת כאב ראש, אתה שותה ואתה הולך לישון, זה בסדר. לפעמים זה לא הפוך, אתה קם עם כאב ראש. צריך להגיד, אם יש לאדם כאב ראש, הוא יודע שלא שינה ולא מים לא יעזרו לו בכלל, רק בחייגנה, נכון. נתיר לילקוט שלו. הנה, הנה, מי. נכון. נכון, נכון. אם אפשר רק שעוד פעם לחדד, כאילו, למה בית יוסף, הרי שלא כתוב שזה גזר במשפט סממנים, זה סיבה אומר בגלל שאין דרך אחרת. למה אין דרך אחרת היא בעצם סיבה מספיק טובה? מה זה אומר דרך אחרת? זה אומר, אם לא היה דרך אחרת היה מותר. למה היה מותר? למה? מה עם שחיקת איסור שחיקת סממנים? אז הוא מבין שאיסור שחיקת סממנים זה ברפואות, זה לא רפואה. כן, זה לא רפואה. זה פעולה של שיכוך כאב. אבל זה מדובר על הפטבזין, מה שמדבר על הפטבזין, שהוא אומר שזה... נו, בסדר, נכין למי. אז מה לרפואה, כמון? מה רב אמר שלא רפואה? בין יוסף והיה שלי בוא על אותו דבר. מה? ברור. בין יוסף והיה שלי בוא על אותו דבר. נכון. אוקיי. אבל הבית יוסף לא הסביר כמו רשי. הבית יוסף חולק על רשי. כן, הוא מסביר אחרת. הוא מסביר. אבל לא מסתדר פשוט עם רשי. מה, כן, זה לכן, זה מה שאמרתי, הרב משה לוי נסמך על רשי. הרב משה לוי שאוסר, הוא אוסר בגלל דברי רשי. בסדר? הם מקילים בגלל דברי הבית יוסף. שמבינים בדברי הבית יוסף, שבעצם לפי הבית יוסף אנחנו לא עוסקים פה בדבר שהוא רפואה, אלא בדבר שהוא... אבל זה קצת קשה, כי בית יוסף הרי הוא מסביר את הריף ואת הראש, אז הוא צריך להגיד שהריף והראש הם בעצם חולקים על רשי. כן, הנה הכי נמי. למה להגיד שהם חולקים על רשי? למה לא? כי זה לא בסדר בית יוסף, הוא מביא את רשי, שנייה אחרי זה הוא מביא את הריף ואת הראש. הוא לא משמע ממנו שהוא יוצא על רשי או משהו, הוא כאילו מסביר את הריף ואת הראש, שמצמצמים את דברי רבי נחמיה. לא, אין בעיה, אבל כשהוא מסביר את דברי הריף והראש, הוא לא מסביר אותם מצד שחיקת סממנים. הרי למה אסור בסם? תשובה, מה הבעיה? למה אסור בסם? שחיקת סממנים. הוא לא מסביר ככה. הוא אומר, בגלל שאפשר ביד. הרי לכאורה הסבר הכי פשוט. למה אסור בסם?
איסור שחיקת סממנים. אלא מה? הוא לא מבין שזה שייך למשפחת גזירת שחיקת סממנים. כי באמת אין לנו פה רפואה. לכן הוא מסביר אחרת. אפשר להגיד לך שהוא מסביר ברש"י? מה? לכאורה ברש"י יותר משמע, רש"י יותר משמע, הוא אומר דדמה לרפואה. רגע, אם זה אסור מצד שחיקת סממנים, אז זה גם בעיה. אפשר להסביר גם ברש"י, מחילה, אפשר גם להסביר ברש"י. אבל אנחנו אומרים שאין מחלוקת. שאין מחלוקת, ואז בעצם, רש"י אומר בעצם, למה פה אני מצליח אותך לבדוק האם כן ביד, לא ביד? כי לכאורה, אם זה לא רפואה, זה יהיה מותר. לגמרי. לגמרי. דמה לרפואה. אז אם זה דמה לרפואה, אז... בדבר שהוא דומה... אז אם אתה יכול דרך אחרת, תעשה. אם אתה לא יכול, מותר. אפשר. אפשר גם להגיד ככה. כן. ולמה הכנסת יד זה לא דמה לרפואה? כן, למה זה לא רפואה? למה הכנסת יד לא דמה לרפואה? מה זה שונה מהשבר או כל מיני דברים כאלה שאנחנו עושים, שאנחנו אומרים לדמה לרפואה? כי כשאתה לוקח איבר, והוא, לא יודע, מנותק, ואתה מחבר אותו ומתקן אותו, אז זה תיקון. אז אתה מסיר, זה בדיוק הנקודה, אתה לא מרפא, הכוונה, אתה לא שם תרופה שמרפא, אתה מסיר משהו שמפריע. מה, הרב עכשיו אמר את זה בדעת רש"י, מה שהרב עכשיו אומר? לא, אני מסביר את זה בדעת הבית יוסף. למה זה דמי לרפואה? בלי זה, אני לא צריך את זה, זה דמי לרפואה, כי אתה מדבר על לקיחת הסם. הסם הוא דמי לרפואה, וסיימנו. ולמה, אז לפי רש"י הזה, למה הכנסת האצבע היא לא דמי לרפואה? אז זה מה שאמרתי עכשיו, שאם מסבירים ככה, הנה חינמי, אתה יכול להגיד שרש"י מסכים עם הריב והראש, ומה שהוא כתב שזה דמי לרפואה, זה כדי להסביר למה הסם אסור. כי באמת זה לא רפואה. אז למה זה אסור? כי סם זה דומה לרפואה. ועל זה בעצם הבית יוסף חולק. לא, והבית יוסף יכול להסכים עם זה. ולכן הוא אומר, אם אפשר בסם, אם אפשר ביד, זה מותר. אבל אם הבית יוסף מסכים עם זה, אז למה הוא אומר צריך, נו, למה כי יש דרך אחרת? אתה שולח כבר כי יש דרך אחרת. יש דרך אחרת היא ביותרת פה. לא, יש דרך אחרת, זה כדי להסביר לך, שלמה לכתחילה אני לא מתיר. למה אני לא מתיר? אני אסביר עוד פעם. בגלל שזה דומה לרפואה, אבל זה לא רפואה באמת. עכשיו, אם זה היה רפואה, אם זה לא היה רפואה בכלל, ולא דומה לרפואה, הייתי מתיר בין ביד בין בסם. בגלל שזה דומה לרפואה, אני מתיר ביד. אבל לא בסם. שזה פחות דומה לרפואה? בדיוק. כן, ודאי שהיד פחות דומה לרפואה. כי הסם בסוף אתה לא כי הסם, אז זה נראה כמו רפואה. היד לא נראה כמו רפואה. זאת אומרת שבעצם זה דרגת ביניים. כן, כן. יש את הרפואה, יש את הבריא, וזה רק את ביניים. נכון, זה מה שיוצא גם, הנה חינמי, זה מה שיוצא לפי הבית יוסף. שזה דבר כזה שבעצם אתה אומר, אם יש לי דרך אחרת שנראה ממש לא כמו רפואה, תלך על זה. אם לא, אז בסדר. למה אפשר להגיד בפשטות, שאם יש לי אפשרות לעשות את זה ביד, אז אני לא אגזור על שחיקת סממנים. למה אפשר להגיד ככה? אבל קודם כל, השולחן ערוך אסר בסם. זה שורה אחרונה, בסם זה אסור. כי בסם יש חשש שאני אמור לשחוק סממנים. מה? כי בסם, אם אני מתיר לך בסם, אם אני... לא, אבל אתה כבר ראית שפעולה רפואית, כן? אנחנו גוזרים על כל פעולה רפואית משום ניסוי שחיקת סממנים. פעולה רפואית כעיקרון אסורה משום ניסוי שחיקת סממנים. אבל בוודאי מדובר פה שזה חולש, הוא רק מחוש בעלו ולא חולש עם בו סכנה. לא, הבנתי מה אתה רוצה להרוויח מזה. כי אם זה חולש עם בו סכנה... אם זה חולש עם בו סכנה, אז אני מתיר... בסדר, אבל... טוב, שולחן ערוך לא נכנס פה לכאורה, בן אדם ש... כן, אז לכאורה, זה לא חולש אין בו סכנה, מי שמצטער. הפוך, אני חושב, אני חשבתי לומר ש... לכאורה בפשטות פה מדובר רק על מצטער. זאת אומרת, מדובר פה על מצטער, ועד רבה, מהמצטער, קשה ללמוד על מישהו שהוא... זאת אומרת, מדובר פה על מצטער, זה הדיון פה. בשולחן ערוך? כן, הוא כותב מפורש. ולא ללמוד על מה? לא ללמוד על חולה. זאת אומרת, לא ללמוד על חולי. אני אסביר, יש דבר שהוא רק צער, ויש דבר שהוא חולי.
שיש בו צער. כן? אז לכאורה פה הוא כתב שרק על צער, אז... מה הסברה לחלק אם יש לי רק צער, אז להתיר ביד ולא בשר? מה לא, אני יכול להגיד ש... אלא כן, אני יכול לשם בו סכנה. לא, כי הנקודה היא, אפשר לומר שתמיד כשיש חולי, אז יש יותר בהילות. יש יותר בהילות. בסדר? אבל בכל אופן, פשוט השולחן ערוך מדובר פה על צער. כן? מדובר פה על צער. אפשר להגיד שזה דומה לצער של גונר. גם גונר כתב במקום צער, אבל זה רבנן. זה גם ברמה של שצר, זה ברמה של חולי יש לנו סכנה. כן, אבל הגונח זה חולי. אנחנו, זאת אומרת, זה מבורך. חולי, זה אדם שכואב לו הבטן. מה? כואב לו הבטן מרוב מאכל, כואב לו הבטן. כן, אבל כואב הבטן מרוב מאכל, זה לא חולי, הוא לא חולי בשום מחלה. בן אדם יש לו מחלת הפה והטלפיים. חולי זה לא דווקא שיש לו איזה וירוס או חיידק. כן, אז זה בדיוק, זה חולי. חולי זה בן אדם שיש לו גורם מחלה בגוף. זה גורם, זה, יש לו גורם שהוא צריך תרופה. זה חולי, בדרך כלל. יש דברים שאיך אומרים, תנוח, יהיה בסדר, תשן קצת, אתה עייף קצת. אתה לא חולה, אתה עייף. יש, אתה יודע, יש בן אדם שהוא חולה, יש בן אדם שהוא עייף, רעב, איך אומרים לזה, קיבל מכה יבשה, איך היוצא בזה. אז זה לא חולי. זה לא חולי. זה בדיוק ההבחנה שנעשית פה. כן? אדם מוחד אהבה משהו פסק, זה לא רק אלעד השולחן ערוך, זה לא ברור. הוא, מנוחת אהבה אוסר, כן? הוא אוסר את הדבר הזה, אסמך דברי רש"י. והוא, לא, עד כמה שזכור לי, הוא לא התייחס לדברי הבית יוסף, איך להסביר את הבית יוסף. אלא אם כן, הוא יגיד שהבית יוסף מדבר דווקא על, כמו שאמרתי, על צער, אבל לא אם יש מקצת חולי. כי זה קשה להגיד בשולחן ערוך, מה נורא יש מסתדר דבר הזה, אם אין לו יכול, כאילו, כאילו, פשוט היה בשולחן ערוך שתמיד אפשר על ידי אצבע לדבר. כאילו, למה שולחן ערוך לא יכניס לדבר הזה, אם אבל על ידי אצבע, אפשר סתם. לא, כי פה מדובר שלא, תראה, באופן כללי, פה להקיא, אפשר על ידי אצבע, הנה חינמי, זה ברור. אבל השאלה היא מה החילוק בין זה לבין הדין של הריח הפה. עכשיו, אתה יכול להסביר פשוט, שבריח הפה מדובר על בריא, ואז אין לך קושיה בכלל. אם אני מסביר שבריח הפה מדובר על בריא, אין קושיה. כי בריח הפה למה זה מותר? כי מדובר על... על בריא, ולא גזרו על בריא שום, שום רפואה, כן? ופה זה מותר, פה זה מותר כאילו ביד, כן? זה מותר ביד, אבל אתה לא יכול ללמוד מפה על מקום אחר. אתה לא יכול ללמוד מפה על מקום אחר, כן? כי במקום אחר, אני אגיד לך שאם בן אדם יש בו מקצת חולי, ובגלל זה הוא לוקח את המשכך כאבים, אז שיהיה אסור, כן? עכשיו, נפקא מינה עם כל זאת, זה בן אדם שבאמת כל מה שיש לו זה כאב ראש. כל מה שיש לו זה כאב ראש, אז לכאורה באמת, לפי השולחן ערוך, יש מקום, יש מקום להתיר את הדבר הזה. אבל חום זה נחשב, עודת חום זה... לא חום, אמרתי כאב ראש. אבא, הלבוש, פתאום ראיתי פה הלבוש שאומר משהו שונה, אומר בשבת אסור בשר משום רפואה, וביד מותר שהוא שינוי. כן. אפשר גם להסביר ככה. כן. ואז בעצם זה מותר מצד ה... כן, זה לא כמו בית יוסף, הנה חינמי, זה לא כמו בית יוסף, אבל אפשר להסביר ככה גם כן. ככה אתה יכול להסביר את רש"י. כן, בדיוק, ככה אתה יכול להסביר את רש"י, ואז יוצא שרש"י הוא לא עושה כמו הבית יוסף. זה לבוש. כן. הרב פה, התירוץ של הבית יוסף נכנס במילים של השולחן ערוך. זה לא נכנס פה. הוא לא דיר, זה לא בשולחן ערוך, הוא אין... לא נכנס הנושא הזה. משהו אפילו לכאורה כנגד התיאור שלו. לא, הוא סותם, הכל סתום בשולחן ערוך, הוא לא נכנס לטעמים של הדברים. ברור, כאילו, נשמע אפילו הפוך. אסור בשר מותר ביד, תמיד כך. כן, כי פה זה באמת ככה אפשר. זה הדרך פה. זה הדרך ספציפית ב... כן, באמת הפיקטוזין, זה הדרך. כן, עכשיו, כן. פה גם אפשר לראות לגבי סמים של שירים וחוקים. עוד פעם? סמים של שירים וחוקים. עוד מעט נראה, נדבר על זה עוד רגע. טוב, עד כאן בנושא הזה. סעיף מ. החושש במאב מותר לתן עליהם כוס שירו ממנו חמין, אף על פי שעדיין יש בו הבל.
אז זה גמרא בשבת דף סמ"ו, כן? עכשיו, הטעם של ההיתר בדבר הזה הוא כי שהפעולה שנעשית פה על ידי הכוס, אי אפשר לעשות אותה על ידי סם. ולכן לא גזרו על זה איסור שחיקת סממנים. אי אפשר לעשות? אי אפשר. ואני אסביר פה יסוד... מה הכוונה בעצם? מה? מה קורה כאן בסעיף? יש לו כאב בטן קצת, אז הוא שם משהו חם על הבטן. וככה זה מרגיע את הכאב. מה הפעולה הזאת, כלומר, לא עושים את זה על ידי סם, זה תמיד עושים על ידי הפעולה הזאת. לא, אין דרך לעשות את אותה פעולה של חימום. אין דרך העולם לעשות ככה, אבל זה לא שאי אפשר. אי אפשר זה אומר, אין אפשרות... כן, לא רגילים. לא רגילים לעשות את הפעולה הזאת. כן? עכשיו, זה דווקא יסוד חשוב שנראה אותו בעזרת השם בהמשך, אבל היסוד הוא בעצם נכון שגזרו על כל רפואה משום איסור שחיקת סממנים, אבל כל רפואה שיש דרך לעשות אותה בסם. ואז אני אוסר את הפעולה שהיא לא בסם, עטו הפעולה בסם. אבל אם זו פעולה שלא רגילים לעשות אותה בסם, אז לא, זה לא נכלל בגזרה של איסור שחיקת סממנים. מה ההבדל בין זה לבין להחזיר למישהו את היד שהתפרקה? הוא לא שם עם לו איזה סם, פשוט לוקחים ודוחים ככה או משהו. אין דרך להשים איזה משחה או כדור. שואל למה עשו? כן. כן, הוא שואל. זה הסבר הזה. שעשו עוד את זה לשושת עם מים. זה הסם, סם לאמן. הסם, זאת אומרת, הסם זה, הפעולת ההחזרה עצמה... אין בה איסור. לא, יש לה בעיה של בונה וכיוצא בזה. כן, אבל... זה הדיון. אבל מצד רפואה זה לא הבעיה. הבעיה היא מצד ה... כן, זאת אומרת, הבעיה היא השפשוף שמלווה. אז כל פעולה, זה יסוד גדול. זה יסוד גדול, אנחנו נראה אותו עוד ועוד, כן. אנחנו נראה אותו עוד ועוד. גם היין על העין, היין זה הסם? כן. כל חומר בעצם? כן, כי זה חומר, אז אתה שם יין, או אתה שם טיפות וכיוצא בזה, כן? אז זה פעולה, מה שנקרא, מכנית, שלא רגילים לעשות על ידי סם. אנחנו נראה עוד מעט את הדבר הזה, עוד מעט. טוב, מי שנשתכר, שרפואתו לסוך כפות ידיו ורגליו בשמן, מותר לסוכם בשמן. אז יש בן אדם שהוא שיקור. עכשיו כמובן אתם מבינים שהוא לא מדובר על שיקור כמו לוט, אלא קצת שיקור. בן אדם שקצת שיקור, כדי להפיק קצת את השכרות, עושים לו איזה עיסוי, כן, בידיים וברגליים עם שמן ומים, והעיסוי הזה מחזיר אותו לפסים. עכשיו, למה זה מותר? אומר התז, כי שכרות זה לא חולי. שכרות זה לא חולי, כן? זה מרעין בישין, אבל זה לא חולי, כן? אז היות וזה לא חולי. מה? כן, זה נורא. מה הכוונה אם זה הרפואה? מה? כי להיות שיקור זה לא חולי או שזה לא מטופל בסימפטום? אז רגע, שנייה. אז להיות שיקור, כאילו השכרות, זה לא חולי, כן? עכשיו, אומר התז, לא, בפשוט הכוונה היא שזה לא מחלה, כן? זה לא מחלה. להיות שיקור זה לא מחלה. זה גם, זה רק סוג של סימפטום, גם. כמו כאבי בטן? זה דומה, כן, לכאורה זה דומה, כן, הנה הכי נמי. אומר התז, אבל דע לך, מה שמותר זה דווקא מים ושמן. אבל לשים אפר קטוש זה אסור. למה אפר קטוש זה אסור? כי משתמשים באפר קטוש גם בתור תרופה. למשהו אחר. למשהו אחר. משתמשים באפר קטוש גם בתור תרופה למשהו אחר. טוב, עכשיו, הנפקא מינה בדברים הללו, זה מה הדין באמת בכדורים לשינה. בן אדם קשה לו לישון, הוא רוצה לקחת כדור לשינה. כן? אז הקצות השולחן הוא כתב ש... זה בסדר גמור לקחת כדורי שינה. מדוע? כי נידודי שינה זה לא מחלה. זה לא מחלה. אז בן אדם לוקח קצת, לוקח, זה בעצם קצת, אדם קצת עצבני, או קצת דואג, כל מיני דברים כאלה, זה לא מחלה. אז לוקחים משהו שמה שנקרא מרגיע, וזה בסדר. לילה טוב. אבל יש אנשים שיש להם מחלה, הם לא צריכים לישון.
כן. יש להם דודה שינה, כאילו יש להם בעיה, שלא מצליחים. זה כבר סיפור אחר. אנחנו לא מדברים, כן, יש אנשים מבוגרים שבאמת הם מפחדים למות. הם מפחדים, הם לפחדים להירדם כי הם מפחדים למות. כן. זה מחלה נפשית כבר. זה מחלה נפשית, כן? ואז בעצם, בדרך כלל גם, בדרך כלל לא נותנים להם תרופות של כדור לשינה, בדרך כלל זה עובד עם תרופות. היה לי חבר בתיכון שלא היה מצליח לישון פשוט. כאילו, היה לו בעל שינה, אבל זה מורה שינה פשוט. מה? סכנה, זה מוכר. כן, כן, זה עוד דיון. זה עוד דיון. זה עוד דיון. באופן כללי, כן, אנחנו נוגעים בבן אדם שקצת קשה לו להירדם, כי הוא קצת לחוץ וכיוצא בזה. אם זה קשור למחלה אחרת, אז זה... יש פה עזר במן העסק כתוב, כי לפעמים משתמשים את זה גם לרפואה. אז רגע, שנייה. אז הציץ אליעזר, הוא אומר, יש לאסור את הכדורים של הנידוד השינה. למה? כי הוא אומר, הכדורים האלה משמשים גם כן לכל מיני מחלות עצביות אצל ילדים. כלומר, אותו כדור שמשמש אצל הגדול בתור מה שנקרא מרגיע, אצל הקטן הוא יכול להישמש... למנוע את קבצויות וכל מיני מחלות אחרות. אבל זה שגדול לוקח זה לא מין כך? מה? זה שגדול לוקח זה לא מין כך? אז הוא אומר האפר אסור. לא, הוא אומר זה כמו האפר. באפר גזרו. באפר גזרו, בדיוק. בספר יעקב יוסף כתב להתיר, הוא כתב להתיר למה? הוא אומר כי היום הנושא של גזירת איסור שחיקת סממנים הוא יותר קל. בגלל דברי קצות החושן שראינו, קצות השולחן, סליחה, שראינו בתחילת הלימוד שלנו. כן? הוא בעצם אומר, אנחנו לא נחמיר כדברי התז, בגלל שבניגוד לדברי התז, יש לנו גם את הסברה של קצות השולחן. כן. יפה. סעיף מבית. אין מתעמלים. היינו שדורס על הגוף בכוח כדי שיגע ויזע ויזיע, ואסור לדחוק קריסו של תינוק כדי להוציא הרעי. טוב, אז נחלק את הלימוד לשני חלקים, האיסור להתעמל. אז בגמרא שבת כתוב, במשנה קודם כל בשבת כתוב, לא מתעמלים. עכשיו, מה זה להתעמל? רש"י הסביר, שפשוף הגוף בכוח, והאיסור מצד עובדין דחול. בסדר? הרמב״ם הסביר, שהאיסור מצד בפשטות רפואה, והמטרה היא כשבן אדם עושה את זה כדי להזיע. כדי להזיע. טוב, אז... כדי להזיע. כדי להזיע. כלומר, הוא מתעמל כדי להזיע. כמו סאונה שאדם הולך כדי להזיע, כדי לנקות... כן, זאת אומרת, הזיעה פה היא דבר, הוא הדבר המבוקש, הוא רוצה להזיע, זאת המטרה. כן? ובעצם, בגלל זה הוא מתעמל. ופה אין סם. מה? בעזה הזאת אין סם. אז רגע. לא. הפעולה הזאת היא פעולת הרפואה. עכשיו, הנה חינמי. צריך להסביר למה הפעולה הזאת היא אסורה. כן? אז אומר התז, ופה התז אומר את הדבר הזה. לכאורה, רגע, איפה שחיקת סממנים בזיעה? אומר התז, היות ואפשר להגיע לזיעה על ידי סם, יש סמים ששותים אותם כדי בעצם להזיע, לכן גם ההתעמלות היא אסורה. בעצם הוא מסביר את דעת הרמב״ם ככה. דהיינו, בהתאם למה שראינו עד עכשיו. חכמים גזרו על איסור שחיקת סממנים. על איזה סמם? זה דבר אחד. חכמים גזרו על כל רפואה משום איסור שחיקת סממנים. אבל על איזה רפואה גזרו? רפואה ששייך לרפות על ידי שחיקת סממנים. ולכן, גם אם עכשיו אתה לא עושה על ידי שחיקת סממנים, אני גוזר שמה תרצה לקבל את התוצאה, ואז תלך על שחיקת סממנים. להפוקה, מצב שבעצם לא שייך שחיקת סממנים. שאז לא גזרו על הרפואה עצמה. בסדר? אז בעצם, לפי התז מסביר פה ברמב"ם, שלהתעמל כדי להזיע זה אסור, כי אפשר להזיע על ידי סממנים. טוב, עכשיו... אז הרב, היום זה יהיה מותר? מה? היום זה יהיה מותר? כי אני לא מכיר משהו כזה שלוקחים תרופה כדי להזיע. זה
אני לא יודע, אני לא... אני לא... כשהכוונה פה, אפילו אותם מסאז' שעושים עם שמן. אז רגע, שאני אכנס עכשיו לדברים השונים קצת, ספורט וכדומה, אני אכנס לזה מיד. אני לא יודע איזה מחלה צריכים בה כדי להזיע, זה אני לא יודע על איזה מחלה. זה טוב בכללית, לא אומרים להיכנס לסאונה, זה בריא. כן, זה בריא, כן, זה מנקה. אז אסור להיכנס לסאונה בשבת. אז אסור להיכנס לסאונה בשבת. לפי כן, הנה חינמי. קצת זה. כן, אם עושים את זה לרפואה. כן, אבל אדם בריא זה מותר. מה? כי הבית חסד. כן. זה מגן אבות. נכון, נכון. אבל למה אז שיהיה סוגר להיכנס לסאונה אם זה לרפואה? זה לא שייך לסם. אם זה לרפואה, לכן אמר, תראה, אני לא... לרפואה, למה שיהיה סוגר? לא שייך בזה סם. למה לא שייך בזה סם? איזה סם הולכים כדי... אני לא יודע, זה אני לא רופא. אתה אמר שיש. אתה זה אמר שיש סמים כדי... כדי להזיע. גם מסמים איפה באף בשביל להפיל שיחות, היום זה לא מצוי, אז גם מסמים טוב. למה? היום יש דברים אחרים, שותים קפה, זה לא משנה, אבל זה... היום קפה מפיג שיחות, זה יותר קל. אוי, כבר אני אגיד שהדבר הזה לא מצוי. היום, אז אני... לכן, אמרתי, אני לא יודע. על זה אמרתי, אני לא יודע. לא יודע מה עושים, מה אומרים רופאים בדבר הזה. הנה חינמי, אם היום זה לא מצוי, אז אני זור. כן, זה כבר ראינו, שמסתכלים לפי המצב העכשווי. טוב, עכשיו, ככה. יש התעמלות, מה שאנחנו קוראים היום להתעמל, במובן של לעשות ספורט. אז הנושא של ספורט, זה לא מופיע פה. זה בסימן שין א', ושם כתוב, זה תלוי. אם האדם כיף לו, הוא עושה את זה להנאתו, מותר. כן? ואם לא כיף לא, אז זה אסור, כן? אבל באופן כללי, ילדים שאוהבים ככה... מתענגים. כן, בחורים מתענגים בריצה, זה בסדר, גם אם הם מזיעים, כי בסופו של דבר הם לא מתכוונים לרפואה, זה פשוט חלק מה... זה מה שנקרא, זה התוצאות לוואי של הכיף. של הכיף. טוב, עכשיו, השאלה היא, מה שאנחנו מדברים פה על התעמלות, לא מדובר פה על ספורט, אלא מדובר בעצם על מסאז', על עיסוי, כן? על עיסוי שגורם להזיע, והמבוקש באמת הוא ההזעה, שאנחנו מבינים פה ההזעה, שההזעה זה התרופה, כן? שההזעה זה התרופה, זה הדבר הטוב. עכשיו צריך לשים לב, לדעת שיש פה לכאורה סתירה בשולחן ארוך, לכאורה. פה הוא העתיק את הדברים של הרמב"ם, כן? בסימן שנקב זין, הוא העתיק את הדברים של רש. אז הביאור הלכה כתב, תראה, העיקר לדינה זה כמו הרמב"ם, כן? שכך גם ערך מסכים, כלומר בעצם מה הוא הבין? הוא הבין שיש פה סתירה בין הראשונים, ושהעיקר לדינה זה שאם הוא מתכוון להזיע, זה אסור. זה אסור. הבח, ובעצם מי שמסביר את הבח בצורה, בעריכות יותר, זה התהילה לדוד, הוא מסביר לו, אין סתירה בין הראשונים, אלא זה אומר בכור וזה אומר בכור, ונסביר. רש"י תקף את העניין מצד עובדין דחול. כלומר, הוא אומר, לעשות מסאז' זה לא אווירה של שבת, כן? זה לא הזמן, זה לא אווירה של שבת. עכשיו, אם אני בא רק מצד עובדין דחול, יש מקום להתיר במקום צער. כפי שנראה בהמשך, שדברים שהם מצד עובדין דחול גרידה, במקום צער לא גזרו רבנן. כל עובדין דחול? לא כל עובדין דחול, עובדין דחול קל. עובדין דחול קל, כן? ידעתי לאן אתה רוצה לשאול, ואני כבר עניתי לך. עכשיו, אז במקום צער לא גזרו על עובדין דחול. אז מה יוצא? אז בשביל זה יש גם את הרמב"ם. שבעצם, אם אתה מתכוון לרפואה, אז במקום צער אסור. וזה בעצם, אבל מה זה, מתי זה יהיה אסור? דווקא אם אתה מתכוון להזיע, כן? להזיע לרפואה. כלומר, בעצם מה יוצא? יוצא שלפי רש"י אנחנו לומדים שמסאז', לא משנה אם אתה מתכוון להזיע או לא להזיע, זה אסור מצד
עובדים דכון. לא מתאים לאווירה של שבת שבן אדם עושים לו גילי גילי בגב. זה לא זה. כן? עכשיו, זה עובדין, עכשיו, כתוב שמה בחוזקה. ברפיון, זה בסדר. זה בסדר. כלומר, מה, איך אומרים, בני המשפחה עושים, תעשה לי קצת מסאז', זה בסדר, זה לא. אבל לבוא למסאז', שמה שנקרא, הוא עושה לך משהו מקצועי, רציני. מושיב אותך, שמיך בגבר. כן, ומתחיל סטרונג, לא יודע מה, כלומר, חזק. כן, אז זה באמת, זה עובדין דחול, זה באמת לא... אני חושב שאלה שולחן ארוך שם, שזה בגלל שזה עם שמן, מים וכל זה. בסדר, זה כמו שעושים מסאז'. ואז אין סתירה, אני לא מבין מה הסתירה. רגע, הנקודה היא שזה כמו עושים מסאז', כלומר, זה מצד עובדין דחול. עובדין דחול זה דווקא שאני שם, כמו שאמר, עם שמן, ואני שם כל מיני שמנים, בסדר, מסאז', זה מה שאני... לכן אמרתי, הרפיון ברפיון, מה שעושים קצת בבית, כן, רק כדי להרגיש את חושנים הקטנה של שתי דקות, לא אז זה נאסר, כי זה רפיון. זה ככה, זה אסור. רפיון, זה... הנקודה היא לאו דווקא חוזק האצבעות, אלא הכוונה, באמת, אם זה תסקות רצינית, או משהו בקטנה, מה שנקרא. כן? זה רשי. עובדין דחון. אבל, בעצם, אם עושים את זה כדי להזיע, אנחנו כבר במקום אחר לגמרי. ופה זה כבר לא משנה... כן? עכשיו, בדרך כלל גם כדי להזיע עושים את זה בחוזק. אבל פה המטרה היא כדי להזיע, ואז זה אסור, גם אם יש בזה, גם במקום צער, גם במקום צער. זה הנקודה ככה מסביר הבך את הדברים הללו. מה? למה אתה יודע למה אתה יכול פה לפעמים? לפעמים, רשי יש, תהיה במצע, ורמה... לא, כי דיברו על שני דברים שונים. הם מדברים על שני דברים שונים. בעצם, רש"י מדבר על מסאז' לתענוג. מסאז' לתענוג, כן? שזה אסור מצד עובדין דחול. הרמב״ם מדבר לא על מסאז' לתענוג, הוא מדבר על מסאז' רפואי. וזה אסור מצד רפואה. וזה נפקיע מידה בדברים האלה. טוב, עכשיו, בספר נשמת אברהם הוא דן בעוד נקודה, וזה הנקודה של פיזיותרפיסט. כן? יש אנשים אחרי ניתוח וכיוצא בזה, הם צריכים פיזיותרפיה, שזה בעצם עושים, מעשים את הגוף בכל מיני תנועות, אבל שמה באמת המטרה היא בכלל לא להזיע, אלא רק להפעיל את להפעיל את השרירים, להחזיר את השרירים לידי פעילות. מה? או, אז רגע, הדבר הזה הוא מותר. למה? כי זה דבר שאי אפשר לעשות אותו על ידי סם. כן? ולא מזיעים, ובעצם לכן לא שייך לדבר על, על סם, כן? וזה בדרך כלל גם נעשה במקום צער, כלומר זה בן אדם שהוא צריך את זה, הוא צריך את זה בתור טיפול רפואי משמעותי, כן? בתור טיפול רפואי משמעותי. הנה חינמי, אם אפשר על ידי סם, לא היו עושים פיזיותרפיסטים, כן? עושים את זה על פיזיותרפיסטים, כי בעצם זה דבר שחייבים אותו לעשות אותו, באופן כזה, ואין תחליף לפעולה הידנית של הפיזיותרפיסט. אבא, אני עושה היום במה שעושה מסאז חזק בבית שלו, והוא עושה את זה בשביל תענוג. כן, אז זה עובדין דחול. כן, אבל שני אתם נפסקו? מה? מה נפסקו? כי שניהם נפסקו בסימן שנקף זין ובסימן שנקף חץ. לפי המשנה ברורה נשאר לנו רק סימן שנקף חץ. ולפי זה מותר ללכת למסאז'יסט? כן, לפי המשנה ברורה לכאורה מסאז'יסט מותר. אתה בבית מלון? כן. כן. מה? אמר מצד לתקן את פסגות. כן, טוב, כן, זה עוד נכון. אז, לא, אני אגיד, לפני באמת קורה שתפס אגב אחד הילדים או... אז זה בדיוק. אז אם זה משהו בקטנה, לא בחוזק, זה... בסדר, אין בעיה, זה בסדר. זה בפשטות, זה נקרא ברפיון. כן, מה שנקרא מסאז' מקצועי, שהבן אדם הוא יודע, הרי מה שקורה גם כן, תראו, מה שקורה, הרי מה ההבדל במקצועי ולא מקצועי? בן אדם לא מקצועי, תוך 3 דקות הוא מתעייף, כן? הבן אדם המקצועי, הוא עובד שעה חזק, ויש לו כוח לעוד... אבל גם אדם לא מקצועי, נגיד אדם יש לו שריר תפוס,
בסוף הוא עדיין תפוס, אבל קצת משחרר, אבל אדם, זה לא מקצועי, במקצועי השריר לא תפוס. הוא יודע לשחרר. הוא עשה את העבודה, זה בדיוק ההבדל. כן, כן. שימו את העשה, הוא לא באמת עושה. לא, לפעמים זה לא באמת משחרר, אני לא באמת השריר תפוס, אם אתה עושה, והשריר משתחרר. משתחרר טיפה. אבל לפעמים אני לא משחרר בזה סם, לפעמים יש כל מיני משחות, כמו רולטרן, או של משחררות את השרירים תפוסים. אדם לא משחרר להגיד שזה השריר בסם. תראה, וולטרן אני לא יודע, שירים דפוסים, אני יודע שיש זריקות לפעמים. לא, אבל וולטרן היא בעצם גורמת לחימום של ה... כן. משחררת על השירים, כאילו, משחררת את השירים. אני פעם אחת נתפסתי, שמתי, הלכתי לישון, קמתי כמו חדש. אבל לא אכלתי אפילו לשכב, זה באמת משחרר. אני לא, האמת, אני לא מכיר, אני יודע שיש אולי זריקות, זה אני יודע. זה בן אדם, הוא גמור. זה שיש לרופא. כן. הוא לא יודע, עשה את התנועה לא נכונה, אבל הוא שם בולטרן, זה עובר. זה עובר. כן, אז לכאורה יש מקום יותר לחוש ל... כמו רפואה, כמו להזיע. זה כמו להזיע, הנה, בסופו של דבר אתה חוזר לדברי הרמב״ם, זאת אומרת, גם אם היום אנחנו, הנה, נתתם את התשובה לשאלה שלכם, אתם שאלתם, רגע, איפה הוא העזה? אמרתם, אני לא יודע איפה הוא העזה, אבל אתם אומרים, בסדר, הנה חינמי. מה? לא, אבל אתה עושה את זה בעצם בתור פעולה רפואית, כתחליף לתרופה, אז הנה חינמי. לא, משחות, בסדר, תמיד יש, אני דיברתי על סם שהוא גורם להזיע, זה, כל דבר שאתה רוצה לעשות כדי להזיע, יהיה מותר, כי היום הם סמים שמזיעים. נכון. על הצד ש... נכון. על בנגי זה במסע אחר, זה... כן, לא, אבל לפי זה יוצא שבעצם... שגם מסאז' אסור לעשות. שמסאז' שבעצם מטרתו, כן, שבעצם מסאז' שייך בו את התרופה, מסאז' בעצם לשחרור הגב, שייך בו את התרופה, ולכן זה אסור מצד רפואה. לבן אדם שבאמת... תפוס השחיר, וזה מיחוש. כן, זה מה שקורה לו, כאילו... כן, זה מיחוש, כן. נכון. זו שאלה שביטל, כאילו, השאלה אם בדרך כלל סתם מתגבר בחול, מישהו מהרואה את עשיתי מסע שתפוס לי, האם בדרך כלל אנחנו גם... שמים עם זה... תרופה. לכן אמרתי, זה שאלה. כי מה שאני יודע, לא יודע, אני לא מכיר את התרופות, אני יודע שאם בן אדם באמת הוא במצב מאוד קטסטרופלי, אז זה זריקה. כן? בדרך כלל, מה שעושים, מה שמועיל לו מסאז' לא מועיל לו, זאת אומרת, מי שמגיע לזריקה זה מי שלא מועיל לו המסאז'. עכשיו, אתם אומרים שגם אולי משחה, אני לא יודע. מי שמגיע לזריקה, הוא כבר חולה שאין בו סכנה. הוא נפל למשקע, הוא לא יכול לזה. לא בטח לקראת המסאז' במשחה. נכון, בסדר, זה שתי... אין בעיה, המסאז' לא קשור למשחה, אבל זה שאתה מרפא את אותו... את אותה חולי, או מה שזה לא יהיה, כאילו, בשני תפוחות שונות. טוב, יאללה רבותיי, בואו נתקדם, יש לנו עוד עבודה. מה? כירופרקטיקה. כירופרקטיקה זה החזרת העצמות למקומות. לא בהכרח, הייתי פעם אצל אחד כזה, וכאילו פשוט כזה מין שובך כזה את העצמות, כזה קצת... כן, זאת אומרת, הוא מסדר את העצמות במקומות, בצורה נכונה. לכאורה זה בונה. בונה. זה בונה. למה להחזיר את השבר הזה לא בונה? דיברנו על זה, שזה גם, זה חלק מהדיונים שהראשונים דנים בו, שזה סוג של בונה. להחזיר, לשים שן, להחזיר שן וכיוצא בזה. כן, הנה חינמי. זה לכאורה, יש לדון בו מצד בונה, כן? איך אומרים, זה כלי של פרקים. וצריך אומן כדי לפרק ולהרכיב, נכון? בונה דורית, אבל אנחנו שואלים מישהו בריא, גם לפעמים עושה מסאז' בשביל הכיף. זה בסדר. לא, אז למה לא להגיד שגם החולה יעשה מסאז' כי זה יראה כמו... אז זה הכי הכי נמי, אז לכן אמרתי, זה בדיוק הנקודה. אם זה בקטנה, מה שנקרא, אז אתה אומר, ברים, חולים, אנשים עושים את זה בשביל הכיף. כן? אם אתה רואה שהבן אדם הוא מקופל, אז זה ודאי נראה שבגלל שיש פה בעיה רפואית, כן? ואז בכלל יש מה לדון שגם אולי גם שמים בזה בדרך כלל לשחות וזריקות וכיוצא בזה. זה אותו דבר כמו למשל בנון שיש לו כלי שיניים, והוא אוכל כדרכו חומץ, כלומר ברגע שהפעולה
היא פעולה שלי, פעולה שבריאים עושים אותה. אפילו כשהאדם סובל, זה מותר. כן, אבל זה פעולה שבריאים, שרואים ש... כאילו, שלא ניכר בו, שזה, אם זה ניכר בו, זה אסור. יכול לראות כאבי גב אצל בן אדם, או שאתה לא יכול להיות כאבי אצל בן אדם. אז זה בדיוק לכן אמרתי, אם מקופל או לא מקופל. יש בן אדם שאתה רואה שהוא מקופל. אז אתה רואה... זה הקריטריון, כאילו בא ככה או... עוד פעם, למה אתה מתיר? כי אתה אומר, זה לא ניכר שיש פה רפואה. נכון? אז אם מנסה שמישהו יעשה נגיד לפוס לגב, אני לא יודע לא שתפוס לגב, אז זה נמכר? לא, זה תלוי איך אתה נראה. מה אם אתה עושה כאילו? זאת אומרת, עדיף לי לסבול בשביל שלא יראה, ואז יהיה מכר לדריך. הנה חינמי. בסדר. יאללה רבותיי. אסור לתרוק קריסו של תינוק להוציא הרעים. אז זה הסעיף השני, כאילו, אז זה הדבר השני שמופיע פה. זה דברי הרמב״ם, וזה בעצם הפירוש של הרמב״ם לגמרא בשבת קכ"ג, שאסור לעשו וינוקה, כן? והכוונה היא בעצם לתרוק על קריסו. עכשיו, שאלו פה אחרונים, רגע, אבל זה צורכי קטן. צורכי קטן אמרנו ש... זה חולה שאין בו סכנה. וחולה שאין בו סכנה, אמרנו בדעת בית יוסף, מה הדין? מותר רפואה. כן? בדעת בית יוסף. כן? אז למה אסור? אז התהילה לדוד אומר, תראה, מה שהתירו צורכי קטן, זה דווקא בדברים שנוגעים אכילה ושתייה. כן? ככה הוא מבין. כלומר, הוא מצמצם את הדין של שימוש של צורכי קטן. מה? אבל ראינו אפילו אור. מה? מה ראינו? אתה רוצה? אור או יתרון לקטן. אז מה רק אכילה תשתיה? מה אתה אומר? אני אומר, אם קטן מוגדר ככל שאין פה סכנה. נכון. לא, אבל מה הראייה של מה? אתה רוצה לדעת מה זה. אז לכאורה יש לו היסוד, הוא לא הביא את זה, אבל בפשטות, הגמרא ביומה, הרי מה המקור של הדין הזה שצוחק קטן זה מותר? זה גמרא ביומה. והגמרא עוסקת בגבי אכילה ושתייה במה כיפורים. והגמרא אומרת, כל מי דדאית בריבית אלי קטן לא גזרו רבנן. ולכאורה מדובר על אכילה ושתייה, אז הוא מצמצם את זה לאכילה ושתייה. אבל לכאורה באמת זה קצת קשה, כי ראינו את זה גם לגבי החום, כן? וכיוצא בזה. גם ראינו לגבי רחיצה ועוד. לכן, הקסות השולחן, וגם כך עולים מהפתח הדביר גם כן, אז הם אומרים שמדובר פה שהראי הולך לצאת בלב אחי. זה סתם, הוא לא באמת מצטער. אם, כלומר, מדובר שזה רק קצת כדי להקל. אבל אם באמת הקטן מצטער, אז הנה חינם מזה מותר. כלומר, הם אומרים פה, הם עושים הוקים תבא שולחן ערוך כדי ליישב את הדין הזה, ואומרים שמה שכתוב פה שזה אסור לדחוק על קריסו של קטן, זה כשהקטן לא מצטער. אבל אם באמת הקטן מצטער, קטן המצטער זה חולה שאין בו סכנה. ואז הנה חינם מי לא גזרו בו. רגע, הרב, מה עושים במגן אברהם משנה תורה שהסבירו שכל הסיבה זה שמא יבוא להשקות לו סממנים ומשלשלים? הנה חינמי, האיסור הוא מצד רפואה. ולמה יש בזה איסור רפואה? כי יש סמים המשלשלים. בסדר? הרי פה הוא לא עושה פעולה של סם. הוא עושה פעולה ידנית. לכאורה בפעולה ידנית, זה מותר או אסור פעולה ידנית? תלוי. כן. האם רגעים לעשות את זה ברפואה, בסם או לא? בא משנה ברורה ואומר, אפשר לעשות על ידי סם. לכן הפעולה הידנית הזאת היא בגדר איסור רפואה. עד כאן. עכשיו שאלה הבאה, רגע, אבל איסור רפואה, אין איסור רפואה בקטן, זאת השאלה ששאלנו. כן, כן. בסדר? אז התשובה היא, בעצם, הנה חינמי, אין איסור רפואה בקטן, מדובר פה שהוא לא צריך לזה הרבה. אבל אם הוא באמת, הקטן באמת מצטער, הנה חינמי, מותר. ככה מסביר על קצת השולחן, בפתח הדביר. זה באמת שאלה מאוד מצוין, זה היום של כל הילדים, אתה לא יודע, הוא יכול להיות בין... חודש, חודשיים, ולא רכת צלו, ואז יש כל מיני דרכים כאילו כדי להוציא. אז זה צריך לראות, תראה, אם רואים שבאמת הקטן מצטער, וקשה לו, וכואב לו, הנה חינם, זה בדיוק מה שאומר. אני מצטער, אבל אתה פתאום רואה שעבר זמן שהוא לא הוציא, כאילו... אז זה בדיוק, אתה מבין? אם עבר זמן שהוא לא הוציא, אבל התינוק סך הכל נראה שלב, נראה רגוע, אז הנה חינם, אסור. זה בדיוק מה שכתוב בשולחן ארוך. רואים שכואב לו, הבטן קשה וכיוצא בזה, הילד מצטער, מותר,
זה מה ש... ככה הסבירו הקצות השולחן וה... ותחת ויר. בדיוק זה ה... ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכהנים לדור. סעיף מ"ג. מותר לקפות כוס חם על הטבור ולעלותו, לעלות אוזניים בין ביד בין בכלי ולעלות ונקלי, דהיינו תנוך שכנגד הלב שנכפף לצד פנים, שכל אחד מאלו הנושאים בסמנים כדי שנחוש ששחיקה ויש לו צער מהם. אז זה סעיף מ"ג, זה הסעיף שממנו לומדים את היסוד שאמרנו עד עכשיו. כן? זה גמרא בשבת קוף מ"ז, אבל מה שכתוב פה בעצם, למה הדברים האלה מותרים? כל הדברים האלה מותרים, כי מדובר על פעולות ידניות שאין להם תחליף תרופתי. לכן זה מותר. זהו, עד כאן. עכשיו, עכשיו, למה כתוב פה במקום צער? לכאורה, גם שלא במקום צער היה צריך להתיר. תשובה, מצד עובדין דחול. או, עכשיו, מה אתה רואה מפה? שעובדין דחול, מותר במקום צער. איזה עובדין דחול? כמו זה. אבל מה, זה אין פה סכנת איברים? לא. תראה, הרב פה כותב פה, שקוטים פה מתאמר שכנגד הלב מעכב את הנשימה. מה זה? רש"י אומר שזה איסור דאור, שחודש יש פה סכנה. שכנגד הלב, רש"י אומר, יש פה משהו שקצת מפריע, זה הכוונה, לפי הרמב״ם, כן? עכשיו, אבל היסוד... זה לא משנה עכשיו מה הפעולה עצמה מבחינה הזה. הנקודה היא בעצם, אנחנו לומדים פה שני עקרונות, כן? עיקרון אחד, עובדין דחול מותר במקום צער, זה עיקרון אחד, ולכן כתוב פה, הצריכו פה את הצער, כן? והעיקרון השני, דבר שאין לו רפואה של שחיקת סממנים, מותר, בסדר? אז זה הסעיף. זה הסעיף שהזכרנו לפניכם. סעיף מ"ד. רוחצין במגרה ומחמתן מדבריה, מים היפים שבהם הגדול, אף פי שהם מלוכים, שכן דרך לכרות בהם ונקרא הוכחה דלרפואה כאבית וכו'. טוב, גמרא במסכת שבת. והגמרא היא פשוטה, יש מים שאנשים רוחצים לכיף, כן? הכנרת, הירדן, לא יודע מה, הים הגדול, בסדר. אבל יש מקומות שאף אחד לא רוחץ לכיף, כן? זה מהמשרה, או אתה רואה איזה, מה שנקרא, איזה ביצה, בן אדם... ים המלח. מה? ים המלח יש לדון, יש אנשים שעושים את זה בשביל הכיף, כן? אבל... פעם לא עושים את זה לכיף. הנה, חינמי, זה עכשיו כל דבר, זה לפי העניין. זה לפי העניין. אנשים הולכים למלח בגלל ש... בגלל שהמלח מרפא אותם. כן, יש הרבה אנשים נכון שמולה... עושים בריאים. בוא גם... נגיד ככה, אדם שהולך לחוף הים, סתם, הוא לא נוסע להם המלח. אפילו שזה קצר יותר. הוא נוסע לים התיכון, אם הוא הולך... כן, לים. אז כל... אם הוא הולך, יודע שזה גם... כל אחד, תראה, זה... זו שאלה, אני לא חולק עליך, אני רק אומר, זה תלוי במציאות, הנה הכי נמי, אבל גם היום ודאי שיש הרבה אנשים בריאים שהולכים לים המלח, כן? אבל זה תלוי בעניין, זאת אומרת, אם יש דברים שאתה אומר, מה שנקרא, זה ממרפא, כן? זה, הרופאים, יש דברים שפעם הרופאים היו כותבים לבן אדם, אתה צריך ללכת, כן, אתה, בדיוק, זה... כן, אתה צריך ללכת לשם, כן? היה מקום בצרפת, אני יודע את זה, שהיו שולחים רבנים מכל אירופה, ויטל זה נקרא. כן, היו שולחים אותם. תלכו, שם יש מים טובים ואוויר טוב, לא יודע מה. קיצור, אז זה הדבר הזה. עכשיו, האליה רבה, הוא כתב פה דבר חשוב. האליה רבה כתב, שהמקומות שאסור לכרות בהם, ובעצם האיסור הוא מצד אישור שחיקת סממנים, כלומר זה קשור לאיסור רפואה באופן כללי, כן? זה אסור אף במקרה שלא מתכוון לרפואה. דהיינו, נגיד חמי יואב זה לחולים, בן אדם הולך שמה לא לרפואה, פשוט זה, הוא רוצה לטבול לטהרה עכשיו, זה ערב יום כיפור, המקום היחידי שהוא מצא זה... חמי יואב. אז אומר אליה רבה, זה אסור. הביאור הלכה, הוא השיג את דבריו, הוא אומר, מה פתאום? אנחנו ראינו שדבר שהוא... שלא גזרו רפואה על בן אדם, בריא.
כן? לא גזרו רפואה בן אדם בריא. ולכן הוא מעמיד את דברי אליה רבה במי שיש לו מחוש קצת. עכשיו, המשנה ברורה הוא עוד העיר עוד הערה. הוא אומר, הרמב״ם כתב שהאיסור במי משרה זה מצד ביטול עונג שבת. כלומר, זה לא מצד רפואה, זה מצד ביטול עונג שבת. אז המשנה ברורה הוא נשאר קצת מצד חיון, הוא אומר, לכאורה זה לא משמע ככה בגמרא. משמע בגמרא שזה מצד, מהתוספתא, משמע שזה מצד רפואה. לכאורה אפשר ליישב שהרמב״ם מתכוון לומר שבדברים האלה זה גם ביטול עונג שבת וגם רפואה. זאת אומרת, למה בן אדם מבטל את עונג שבת על כוחך? בגלל שהוא צריך את זה לרפואה. ואז... רגע, אז הרמב״ם מותר על פי סעיף במדלת בית, אני שואל, האם מותר ללכת לים בשבת? הוא אומר פה שולחן ערוך, שמותר. מותר ללכת לים מצד דיני רפואה. אני שוחה עכשיו בים. כן, מצד דיני... על איזה יום מדבר? רגע. יש לנו עוד הרבה דברים. מצד דיני רפואה זה מותר. אחר כך יש לנו עוד שאלות. גזרה משום השייטים, והעירוב, והבגדים, והסחיטה. יש עוד מיליון נקודות. אבל מצד איסור רפואה, אז בריכה בים זה מותר. כי זה דברים שעושים אותם לעונג. סעיף ממה, לוחשים על הנחשים והקרבים בשביל שלא יזיקו, ואין בכך משום צדה. הסיבה היא פשוטה, זה רפואה על צד הסגולה, כן? אז על זה לא גזרו. כן, נותנים כלי על גב העין להקר, והוא שיהיה כלי הניטל בשבת, כן? הכוונה היא, יש לפעמים בן אדם קיבל איזה, מה שנקרא, זבומבה, כן? ואז מתחיל להתנפח, לוקרים קרח כדי שזה לא... מה זה כלי ניתן בשבת? כלי שהוא לא מוקצה. מה זה כלי שהוא לא מוקצה, לבנתי? דבר שהוא לא מוקצה, אתה לא קרח. לא, רגע, שנייה, כלי שהוא מחמת חסרון כיס, יהיה מותר? זה מוקצה. זה מוקצה. עכשיו, הוא לוקח כלי שהוא לא מוקצה. היום לוקחים את זה, בדרך כלל לוקחים... לוקחים בשר קרח. לוקחים קרח, כן, וכה יוצא בזה, כן? ושמים את זה... כדי למנוע את הנפיחות, כן? והסיבה היא, אומר השער הציון, הדברים האלה לא רגילים לעשות את זה על ידי סמנים. לכן זה מותר. כי זו פעולה שבאמת היא פעולה מכנית. כן? האמא לוקחת, רואה את הילד קיבל את הכחול וכיוצא בזה, לוקחת את הקרח מהמקפיא והוא צועק ואומרת לו, בני זה לטובתך שלא יהיה לך כחול גדול. אגב, היום מאוד מצוי גם, כאילו, שמי, במקום קרח, אגב, כאילו, מהילדות שמים קרח, אבל לשים שמן, לשים חמאה, וגם מה אתה מצוי, אנחנו עושים גם את זה כמשחן, אז יעשו כסם. אני לא מכיר את זה, שמן אין שום בעיה. למה לא עושים את זה כסם? כי שמן זה מותר, מה? אף אחד לא שם סתם שמן על זה. היום, אני מדבר על היום. כן, כן. אי אפשר להגיד שזה רפואה, אז הנה הכי נמי, תראה, היום, אני לא מכיר את השיטות שאתה מדבר עליהן, לשים שמן וחמאה. זה מוכר, לא יודע. אני מכיר לשים קרח. או שמים איזה בשר או משהו. כן, משהו קר, זה הכוונה. לוקחים משהו קר. בוודאות, זה בשר, גם מסעתי, גם אחותי, גם את המשפחת של אשתי. אז לכם אסור עם הקרח. רגע, אולי אני מתבלבל אחד. לדעתי אתה מתבלבל. אולי אני מדבר עם גבייה, שווה... לא, זה סיפור אחר. אני לא מדבר על גבייה, מדבר עכשיו על אדם קיבל מקיים ושם. חמאס כן סביב. אני לא מכיר את זה. אני מכיר בגבייה או משהו אחר, משחת שיניים. משחת שיניים, בגבייה. זה לא גבייה, אני גם במקיים. טוב, יאללה, זה לא משנה עכשיו. עצם, הבנו את ה... רבותיי, תקחו את העיקרון. נכון, הנה הכי נכון. סעיף מ' ז', עצם שיצא ממקומו מחזירים אותו, ראינו לעיל סעיף ל'. סעיף מ' ח', אסור להניח בגד על המכה שיוצא ממן אדם, מפני שאדם יצווה אותו ואסור להוציא דם מהמכה, לכן יש ללחוץ המכה במים או ביין תחילה להעביר דם שבמכה. יש אומרים שכורך קורי הכבש של המכה ומכסה בהם כל הדם וכל החבורה, ואחר כך קורא חלב סמרטוט. אז הדינים האלה זה דינים מהשיבולי הלקט בשם היראים. אז הוא אמר שכשיש מכה מדממת, לא להניח בגד על המכה, כי הבגד נצווה בדם. אז מה העצה? או קודם כל לשטוף את המכה ורק כך להניח את הבגד, או לשים קורי עכביש על, ה... על,
המכה? על המכה, כן. ובעצם זה בעצם חוסם את ה... חוסם את הדם. קורא הקביש עליו? כן, כן, נו, מה? ספיידר? כן, ספיידר, כן, נו, מה? מה, אבל זה מוקצה בכלל קורא הקביש. מה? זה מוקצה בשביל. מה פתאום, הוא שומר את זה בפינה של הדלת, בשביל... הוא מייחד את זה. מייחד את זה. עכשיו, אנחנו לא מדברים על רמת הניקיון שיש היום, כן? עכשיו, זה היה מצוי, אז הם סמכו על זה, כנראה השתמשו בזה. אני מדובר על שיטה, תראה, אני פעם ראיתי... אני לא מכיר את השיטה הזאת, אבל זה פעם שיטה. אתה יודע, אני יודע שיש כל מיני מקומות, במה שנקרא, בעולם השלישי, שכדי לעשות תפירה של בן אדם, לוקחים כל מיני חרקים שיש להם צוותות, נותנים לחרק לצוות, ואז בעצם עושים כמה צוותות, ותופרים ככה, ואז מורידים את הגוף, משאירים רק את הצוותות. ואז ככה תפרו את הבן אדם. ויש מקומות שאיך מטפלים בגבייה על ידי עור של צפרדעים. ככה בווייטנאם, נכון? הייתה מלחמה של ארצות הברית בווייטנאם, אז איך הם טיפלו שם בגבייה? היו הרבה, האמריקאים השתמשו בנשק שאסור, אבל נשק שורף, היו שורפים את החיילים. אז איך היו מטפלים בגביות? עורות של צפרדעים, איך יוצא בזה? קיצור, יש כל מיני שיטות. אז זו שיטה להשתמש בקורי הקביש. טוב, עכשיו, אומר המשנה ברורה, תראה, למעשה צריך לדעת שהכל פה זה חומרה. כי בפשטות, אין פה כוונה של צביעה, זה לא מלאכת צובע, הדבר הזה הוא דרך לכלוך. כן? ולכן, מצד עיקר הדין, הדבר הזה הוא מותר, וזה רק חומרה שהביא פה השולחן, שהביא פה השולחן ארוך. עכשיו... פשוט, עדיין זה קשה לראות שיש פה צובר. טוב, עכשיו, אסור להוציא דם מהמכה. הפשט הוא שבעצם, אם יש את המכה, אסור ללחוץ על המכה כדי להוציא את הדם. והאיסור הוא או מצד חובל או מצד מפרק. עכשיו, המגן אברהם, יש פה מגן אברהם מאוד חשוב, שדיברנו עליו בהקדמה ללכות שבת. כן, בדיוק. המגן אברהם הוא כתב, לדייק מדברי רש"י, שבאמת האיסור זה לדחוק על המכה כדי להוציא את הדם. אבל אם לא דוחקים על המכה כדי להוציא את הדם, אלא בעצם, למשל, שמים עלוקה, אז לכאורה, והעלוקה מוצצת את הדם, לכאורה הדבר הזה הוא, מותר. כן? אלא שלמעשה, הוא אומר, תראה, אבל לכאורה זה נגד גמרא. כי הגמרא בסנהדרין אומרת שלקחת נחש ולהצמיד אותו... לא לשסות, אלא להצמיד אותו לגופו של אדם אחר, והנחש נושך, זה נקרא, זה לא נקרא גרמה, זה נקרא מעשה בידיים. אז הוא אומר שגם להצמיד עלוקה לגוף, זה נקרא מעשה בידיים. עכשיו, כזכור, יקשו על המגן אברהם הזה. איך אתה אומר שלעצמית הלוקה זה נקרא מעשה בידיים? ואתה בסימן רשנות ב' אמרת שהחיטים שיורדים לתחנת הרחיים, זה נקרא לא מעשה בידיים. הרי כמו שאתה מצמיד את הלוקה, הלוקה מוצצת, וכשאתה זורק את החיטים, זה הרחיים תוכנות. אז אם זה מותר, זה אמור להיות מותר, ואם זה אסור, זה אמור להיות אסור. אמר המנחת שלמה, יש חילוק. האם זה נעשה מיד או לא נעשה מיד. בעלוקה, מהרגע שאדם מצמיד, העלוקה מיד מוצצת. לכן זה נחשב מעשה בידיים. בתחינת הרחיים, מדובר שהבן אדם זורק את החיטים, והם עושים כל מיני סיבובים עד שמגיעים לרחיים. ולכן בעצם זה נקרא גרמה. בעצם המנחת שלמה, רב שלמה זלמן אוירבך, נוקט בדעת מגן אברהם, שהחילוק בין גרמה ולמעשה בידיים, זה חילוק של זמן. שיהוי קצת. שיהוי קצת. בסדר? אז הוא יגיד שאתה מוכן לתפיסה זה גרמה. מה? אתה מוכן לתפיסה זה גרמה. למה? גם זה משהו שיהוי זמן. זה לגבי, כאילו, זה שיהוי זמן לגבי פעולת הכיבוס. לכן אמין. כן, אבל זה מיד איסור מצד הפעלת המכונה. כן, אבל מצד הכיבוס, הנה חינמי, יש בזה שיהוי זמן.
יפה. סעיף ממתת. אסור לשום תילה בפיית הבת כדי שנוהגים לעשות למישהו עצור, אלא אם כן ישים אותה בשינוי, שהוא יחזנה בשתי אצבעותיו ויניחנה בנחת. טוב, אז הסיבה של הדין הזה, זה דין שמופיע בבית יוסף. הבית יוסף כתב את הדין הזה מצד חשש להסרת הנימין. כן? כלומר, למה הוא צריך להניח בנחת? שלא יתלוש שערות. עכשיו, לכאורה, יש לשאול, זה לא פסיק רשא. למה... איזה פסיק רשא יש בדבר הזה? אז באמת, הבירור הלכה התקשה בדבר הזה. והוא כתב לתרץ בדוחק, שאם מכניסים, מוציאים, מכניסים, מוציאים, אז בסך הכל של הפעולות זה פסיק רשא. וזה חידוש. כי בדרך כלל, איך אנחנו בוחנים פסיק רשא? בפעולה... בכל פעולה בפעולה. פה בעצם אומר המשנה ברורה, הביאור הלכה, שמסתכל על מכלול הפעולות. אם במכלול הפעולות זה פסיק רשא, אז זה אסור. למה הדבר דומה? בן אדם שרץ על הדשא. לכאורה, הכל פציעה ופציעה, אין לי פה פסיק רשא. אבל אני מסתכל על המכלול, בריצה יש פסיק רשא. זה בעצם, זה בעצם הרעיון. אני לא ראיתי. תראו, לכאורה, אותו יסוד מופיע גם כן לגבי הסירוק. גם בסירוק, לכאורה, אם אני לוקח ממש נקודתי, זה לא אמור להיות פסיק רשא, אלא שאם בן אדם מסרק את כל שערו, בסך הכל הפעולות, יש פה פסיק רשא. כן, אבל גורר אדם מספסל, זה גם כן פסיק רשא, כי אם הוא יגרור 20 מטר, או יגרור 200 מטר, לא מצינו שיש חילוק. אז בסדר, אבל הנה חינמי, זה בדיוק מה שאומר המשנה ברורה. אם אתה מסתכל על סך הכל הפעולות, ברור שזה יקרה, אז זה פסיק רשא. כן, זה החילוש, אבל הוא כותב בעצמו שזה על צד הדוחק. טוב, עכשיו... הביאור הלכה הוא עוד העיר שלכאורה הדבר הזה היה צריך להיות אסור מצד רפואה בכלל. למה בית יוסף דן מצד השרת הנימין? השרה, כן? היה צריך לדון מצד איסור רפואה. והתשובה היא, אומר הציץ אליעזר, הנה אחי נמי. זה אסור מצד שניהם, גם מצד רפואה, גם מצד... אם לא מעשית עושה. כן, השרת הנימין. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.